צור, אז אני מושב. בדיוק לפני שנה בדיוק, טרם יציאתי לפנסיה, יצאתי לפנסיה באוקטובר 2017. סימנתי לעצמי ביציאה לפנסיה שתי מטרות, שני עניינים שאני אעסוק בהם, לא מטרות, לא להגזים. אחד זה הפרדס הזה, והשני יסופר במועד אחר. אז שניהם בעניין, שניהם בעבודה, כיף פנסיה, לכל אלה שעוד יש להם ארוכה הדרך, כיף. ואחת ליום שלישי, אני מגיע לפה, מתיישב כאן, ומחכה, עושה את עצמי עובד, ואז אני שומע מרחוק מישהו צועק, חואל! אמיר מגיע. אז שנינו עוד מדברים איזה שעה, ואחרי זה קצת עובדים, והסתובבנו פה בשבילים, ויצרנו כאן כל מיני מקומות שאנחנו שנינו מתפעלים מהם. על הדרך מקבלים מקלחת יערות, מאוד מומלץ, זה כיף. זה סוג של תרפיה הכי טובה שאני מכיר. קצת גוזמים, קצת עובדים, הרבה מדברים, ובעיקר נהנים. עבדנו קשה והזענו. כן, איזה קצת עובדים, מה שהיה פה. כדי שתראו, שתבינו מה היה פה. אתם רואים שם את הפטל שנשאר, שקראנו לו סבתא דבורה? זה הפטל ששתול כאן כבר, ויקרא לזכר סבתא דבורה. למה בחרתם לפטל קוצני? ככה יצא. הגענו לזה בסוף. ככה יצא. עשינו מדרש שם על הפטל והגענו לדבורה. וכל השטח עד המקום שאני עומד, כולל העץ הזה, לא ראו אותו, היה פה פטל. כולל העץ לימון הזה, לא ראו אותו. התאנה הזאת, גילינו אותה יום אחד, ואז אני אמרתי, אוי, הנה התאנה של רותי. ומה זה נקראת רותי, התאנה הזאת? רותי זה יותר טוב מפטל, אתה יודע. תאנה זה יותר טוב מפטל. זהו, ואנחנו היום התכנסנו כאן, חשבנו שיהיה אך נכון וטוב. את האזור הזה, לעשות אותו כמקום שתילה, לזכר אבות משפחתנו, כל השושלת החל מדבורה שיש לה כבר פטל, שהייתה הסבתא רבא שלי, ושל כל הבני דודים שכאן, דרך סבא משה וסבתא רחל, וזליג, וזאב, ונחום, ואילנה, ויוסי גם. הוא לא מאבות המשפחה, אבל אמיר שכנע אותי שכבודו במקומו מונח. עכשיו, הבורות כבר מוכנים, יש פה מים, יש פה הכל. אנחנו ניגש, אני מציע שניגש לשתילה אחד-אחד, ונתחיל בוותיקים, נתחיל בסבא משה וסבתא רחל. נעשה איזשהו מדרש שם על כל אחד מהעצים, למה נבחר העץ המסוים, נשתול, נברך וניגש לעץ הבא. אם זה מקובל, ואחר כך כמובן, מיקה לא לבזבז את כל האבנים, כי צריך להיות גם שמות על האבנים. אחר כך כמובן נשים את האבנים בגומות, שזה יהיה איזשהו שלט, אולי בהמשך נעשה שלטים נוספים. אולי תקשיבי, אז תעשה מדרש על נכון, על כל השמות? כן. יאללה, קיבלתי. השיטה היא כזאת, הפרדס אומר את דברו, אז הכל בסדר. לא שמענו, דיברנו, לא שמענו. אני מציע שעכשיו נעשה את מדרש השם. רגע. זה באשמתי. אוקיי. תודה גל, זה היה רגע. אז ברוב קולות, שזה הקולות שלי ושל רותי, בחרנו לסבא משה את הליצ'י. עכשיו נשאלת השאלה, למה ליצ'י? כאילו מה הקטע של סבא משה עם הליצ'י? ואז עשינו מדרש על הדבר הזה. אז קודם כל הפרי של הליצ'י ידוע ומוכר בזכות המראה, המרקם, הטעם והניחוח האקזוטי, זה כולם יודעים. הוא עשיר מאוד בוויטמין C, ויטמין B. יש לו הרבה תועלת. אבל אנחנו מחפשים ומוצאים. משמעות השם ליצ'י הוא מתנה עבור חיים מלאי נאמנות, לא תאמינו, חיים מלאי נאמנות. אני לא חושב שהמשפט הזה יכול יותר... חיים מלאי נאמנות. רגב מאוד אוהב את זה. לגמרי. לא, אבל אני חושב שהמשפט הזה יותר מכל מתאר באמת הנאמנות של סבא משה לאדמה, לחקלאות, לציונות, ואז כשהייתה עוד תמה וברא.
אבל יש עוד מדרש על השם הזה, ליצ'י. צ'י כידוע בסינית זה אנרגיה, ולי זה לי, אז לי צ'י של סבא משה. פחות או יותר, והכל מסתדר. זה סבא. הליצ'י נמצא שם, ואחר כך נשתול אותו בפינה ההיא, הרחוקה, הקטן. אבל חיים ואני, כשהיינו במשתלה וחיפשנו עצים, אז אמרנו ליצ'י לסבא משה. למה ליצ'י? שאלנו אחד את השני. אני אמרתי, בלי לדעת את כל הסיפור הזה, שסבא משה היה מאוד מתוק. בשבילי הוא היה איש מתוק. אולי היה לו איזו קליפה חיצונית, קצת מחוספסת, אבל בפנים הוא היה מתוק. הוא קיבל אותי פה לכפר, באתי לכאן זרה, לא יודעת מי נגד מי, והוא הדריך אותי וליווה אותי, ואני אהבתי אותו מאוד, סבא משה. יפה. אז זה סבא משה שלנו, ועכשיו רחל. רחל, אנחנו בעצם, העץ הוא עץ... אבא, דבר בקול רם שסבתא תשמע. העץ הוא עץ גויאבה, ולמי שזוכר, במדרגות שירדו בזמנו מהבית שכבר נהרס, תשב פה, אז גם הם ישמעו לך בצלת. מהבית שכבר היה, שכבר נהרס, הבית שהיה בית שטרסבורג. היו שם שני עצים מאוד מיתולוגיים בחצר. עץ תות, שכולם זוכרים שתמיד היה הרבה לכלוך שם בתקופה שהוא היה, ועץ תות, אמרנו, ועוד איזה עץ היה שם? תות. חוץ מעץ תות, וזה בחצר. גויאבה. גויאבה בצד השני. נכון, בבקשה. ונחום... וסבתא רחל כנראה גם הייתה נותנת לנו מהגויאבה הזאת. אבל יש לה סיפור גם על אני נחום על נתתי הגויאבה. מהגויאבה הזאת. מה? הייתי הולכת לכתוב מהגויאבה בשבילך. מנת הפרי היה גם גויאבה. בבקשה. הנה, זה הגויאבה של רחל. יש לך איזה סיפור גם על נחום עם הגויאבה? כן, נחום היה שנא גויאבות, התעלח, אבל הוא היה כותב אותם, מכניס אותם לאיזה מקום שלא יודעת לאן, ואחרי כמה ימים מביא לנו לאכול. את זוכרת את זה? ארז הפסד את הסיפור על אבא. חבצלת, את זוכרת העץ גויאבות שהיה? בוודאי, ודאי. והתותים, את זוכרת? בטח. היה תות לבן ותות אדום. נכון. נכון, שני עצים. ובתות לכל אחד מהנכדים היה מקום. היינו מטפסים עליו, ולכל אחד היה המקום שלו לפי ההיררכיה. חיים ויוסי ובילי ומוטי היו הכי גבוהים, ואנחנו היינו מטפסים אחריהם. רק אמיר שהיה טפסן עצים ידוע, איפה הוא. ממש לידך. אבל תראה איזה נפלאות הוא עשה עם עץ התות הזה. אמיר היה תמיד הוא טיפס פה לעץ. מאתגר את הגובה. הצלחנו להיכנס, עם הענף של העץ התות, הצלחנו להיכנס למרפסת. לא למרפסת, לחלון, כשבנו קומה שנייה שם. נכון, נכון. הצלחנו להגיע דרך זה. באמת אצלי זה עושה היררכיה מאוד.